נתחיל. רגע, הפרסומת, זה 1 ו3, הפרסומת, אז זה יותר טוב. תגידו, הרעש הצנזור, מה שיש עכשיו, זה קופרייט? אני לא יודע. אם כן אני אקליט, לא. אוקיי, אני לא טוב. אני אתחיל לשחק קצת פורטנייט, מי שלא יודע, כאילו, איך תדעו? לא יודעים, בדיוק זה סתם מוזר. בעתיד, כאילו, אני אקבל אישור מהשטח שלי, כן, השטח שלי לא להפך, משהו בעתיד זה משהו, אז יש דברים חיים, כאילו, לא יהיה צ'אט, יהיה תגובות, יהיה צ'אט, אני מקווה. ויהיה תגובות. וואלה, אני לא אבדוק את זה. יהיה תגובות, אני אבדוק את זה כי אמרו לי שזה לא טוב, ואם זה טוב, אז לא יודע למה אמרו לי. בקיצור, מה רציתי להגיד? כן, למה אני אומר לקבוע כאילו בדרך כלל שבוע, זה די הרבה, כאילו קשה מאוד. סיבה שנייה, כי אני כזה אני לפעמים משחק עם חברים, לא פורטנייט כדורגל, נגיד ששחק עם חברים אז זה עולה. לא יודע מתי זה עולה, אבל כדורגל. אני שואל תמיד. איפה אנשים? ואם הייתי בליגה של הכדורגל שזה פרשתי, מה? התוכן של פורטנייט, אבל תקשו מה קרה. זה